טוב, ניתן לך להתחיל באחד הזה. לב העניין, גלגל המזל, אנחנו כבר דיברנו על הקלף הזה היום. לב העניין, זה באמת זה, כאילו, אתה פונה לגורל, לב העניין הוא זה שאתה צריך לדעתי, כן, במקום שאני רואה, להבין שאתה זה שפונה לגורל. ניתן לך דוגמה, סתם. כשאני עצבנית ואני מתחילה לצאת עליך, אז אתה בוחר הרי איך להתייחס לזה. האם לפנות לזה או לא לפנות לזה לעצבים האלה. זה נכון, גם ההפך הוא נכון. גם ההפך, האמת שאני גם, יש את הקטעים שאני משתדלת באופן מודע, אני מנסה, אתה יודע, לפעמים אני צוחקת עליך, מה אתה עצבני פתאום, מה עובר עליך? כאילו, אני מנסה להוציא את זה בקטע הכי הומוריסטי והכי... כאילו, להוציא אותך מהבאסה קצת, או לא, לפחות לא לתת לעצמי להישאב לתוך הבאסה, כי אם אני אשאב לתוך הבאסה, אז שנינו נהיה בתוך באסה ומתחיל לריב. הופה, 4 גביעים. פסגת העניין. האמת שזה קלף שגם יצא לי, זה הקלף של האי שביעות רצון. זה קלף שיש לך הכל ואתה עדיין לא מרוצה, זה נכון אצל שנינו. זה רגע, אצלי זה היה באותו מיקום, לא? יכול להיות. גם אצלי זה הקלף האחרון. אבל זה נכון. אנחנו גורמים לעצמנו בעיקר לסבול, זה בדיוק זה. אנחנו גורמים לחוסר שביעות רצון הזאת. יש לנו כל מה שאנחנו צריכים ויותר ההורים שלנו, וואלה, שנינו התברכנו בזוג הורים כל אחד, טפו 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 טפו, שיזכו לחיים ארוכים, שלא מוותרים עלינו. אנחנו ילדים מאוד קשים, אני הבנתי את זה בגיל ההתבגרות, כאילו, אנחנו מפלצות קטנות. אנחנו ההפך המוחלט מכל מה שהם ציפו לו, והם לא מוותרים עלינו. עם היציאה שלי מהארון, וזה שאני מעשנת, וזה שאני לא עושה ההפך מכל מה שההורים שלי רוצים שאני אעשה. כאילו, יש הורים שהיו כאילו, תסתכל על ההורים של סתיו, מגיל מאוד צעיר, פשוט העיפו אותם מהבית. כן, זה נכון. זה בדיוק הקטע, אני אוהבת את ההורים שלי ואני מעריכה אותם כי אני רואה את זה. אני יודעת שיש להם ברירה. אני יודעת שיש להם ברירה. מבחינתם אין להם ברירה, כי זה הערכים שלהם, זה גם הערכים שהם גידלו אותי עליהם. וגם מבחינתך אין לי ברירה. אתה יודע כמה אנשים אומרים לי כל פעם שאנחנו רבים ואני הולך לבכות, שרית, אפילו אתי. כולם אומרים, תזרקי אותו. אם הוא עושה לך כל כך חרא, אז תזרקי אותו. מה את צריכה את זה? את יותר חשובה. אבל לא, זה בדיוק הקטע. א' כל זה הערכים שגידלו אותי, מבית כל אני יודעת להיות אנוכי, עזוב שזה לא משתלם. זה לא אהבה. אהבה אנוכית היא לא אהבה. הסיבה שהתפרקתי ככה אתמול, זה בדיוק זה. כאילו בערב כשחזרת, דפקת בדלת כשאני באמצע לכתוב לך, אני אוהבת אותך, אני מצטערת שאני כל כך קשה ואנוכית, אבל תבין שכשאני במצב הזה, אני עיוורת. אני עיוורת לחלוטין. זה לא קשור אלייך, זה קשור לשנינו. אני יודעת. זה תמיד, it's a duet. בסופו של דבר אני לא יודעת אם שמת לב, אתה ראית, אני עונה על כל דבר שאתה אומר. כי זה גורם לי להרגיש משהו ואני רוצה לענות את זה. אבל בשלב שבו אמרת לי זה נגמר, לא עניתי, לא היה לי מה לענות לך על זה. כי מבחינתך זה נגמר, אז I'm letting you go. כי בסופו של דבר אני יודעת שאני פוגעת בך. ואני לא רוצה לפגוע בך.